שומעים שזה הארץ. היי גילי. היי ניב. היי אמיר פקטור שם בהקליטה, ימי אבן סנצ'ה, שעורכת. היי למאזינות והי למאזינים שמאזינות ומאזינים לתרבות יום א', שהוא? פרודוקאסט התרבות של עיתון הארץ. שכבר במראשון? הוא יספר לכם על הדברים המעניינים בתרבות שיש לדעת השבוע. ומה מעניין בתרבות השבוע, גילי? אנחנו נעשה ראש בראש של שתי סדרות מתח ישראליות חדשות שעולות יום אחרי יום, ממש מהיום ועד מחר. איזה רוחב יריעה. כן, אני מסתכלת על הדברים. חבות הציפור, ארוני. חוץ מזה, נתכונן לפסטיבל גרזן, mm. שייארך ביום רביעי הקרוב בהיכל התרבות בתל אביב. נכון, וגם נפתח בסיפור קצר וקורע לב. כן. ונסיים בסיבוב מהיר, בינוני. ריצות למרחקים בינוניים, יש כזו אה, אה, אסכולה ויש כזה באולימפיאדה. זה מזכיר לי, אתה יודע, את הפרסומת שקיבלתי בפייסבוק, במיוחד בשבילי, נעליים לריצות שטח. אוקיי, מבצע, קופון. מישהו מאזין לך ומכיר אותך היטב? ואמרתי, אבל פייסבוק זה שתי המילים השנואיות עליי בעולם, ריצה ושטח, מה חשבת לעצמך, תפדש. איך את עם טיולי שטח, נגיד טיולי ג'יפים? לא ניסיתי מעולם. יו, זה הדבר הכי משעמם. מי שנוהג, סבבה לו, מי שבג'יפ, כן, כאילו, וכל האחרים פשוט משתעממים רצח. את מכירה את זה שאומרים שאנשים לא באמת מקשיבים, הם מחכים לתורם לדבר? אהה. Uh -huh. אז בטיולי ג'יפים אנשים לא באמת נהנים, הם מחכים לתורם לנהוג. וואו, עשית חשק. <laughs> <laughs> זה כל כך נורא. ואז עוצרים ב... איפשהו באמצע הדרך, מוצאים את הפויקה. Uh -huh. שולפים יועז הנדל מהבגאז' שיתקין <laughs> את הפויקה. <laughs> <laughs> טוב, בוא נתחיל, ניב. <laughs> טוב, בסדר. <laughs> רוצה לשמוע סיפור מבאס? <laughs> לא. אבל אין לך ברירה. טוב, טוב. <laughs> סליחה, קודם <laughs> כל... אשליה <laughs> של בחירה חופשית. לא, קודם כל הבאסה בסיפור היא לא מה שקרה לנו. אהה. Uh -huh. <laughs> אנחנו לא הקורבנות של הסיפור הזה, אנחנו לא הנפגעים שלו. אבל הוא איזה מין, את יודעת, לא רוצה להגיד משל, mm -hmm. משום שאינני קרילוב, mm -hmm. <laughs> אבל... <laughs> אבל הוא כן סוג של נייר לקמוס למה שקרה פה במדינה. Okay. אוקיי. אה, לאורך השבעה חודשים האחרונים פלוס. את זוכרת שבחמישה באוקטובר mm -hmm. 2023, אירחנו פה את אקסן המוזיקאית ואת uh, ניב ארזי מרד אקסס, הצמד ר -אקסס, ומי שאמון על הלייבל uh, גרזן, לייבל האינדי הישראלי. אני זוכרת, ואני זוכרת שגם היו פה באותו הזמן uh, המנהלים של אינדי נגב. נכון. שבאו לדבר על אינדי נגב. כן, שהיה אמור להתקיים uh, כמעט שבועיים אחרי זה. פסטיבל גרזן היה אמור להתקיים בהיכל התרבות. ב-11 באוקטובר, והיו אמורים להשתתף בו מיטב המוזיקאים uh, של הלייבל, uh, קסן, שן, שזה שני דברים שונים, אוטרקי, אבישג כהן רודריגז, uh, ועוד ועוד. כמובן שזה לא קרה, וזה לא רק זה, זה גם המקום שאליו נדחקה תרבות אלטרנטיבית החל מאותו רגע. כן, ואני למרבה הצער גם זוכרת ששאלנו את אסף בן דוד מאינדי נגב, איך הם לא מפחדים נורא שיהיה להם שיגורים מעזה בזמן שאנשים רוקדים שם. את יודעת, כזה קצת, סיפרנו על זה בדיחות פה וזה, אבל עם כל מה שקרה היה קורה, נגיד... כשאינדי נגב מתקיים, אז זה צורך, היה... אין צורך, נראה לי, להשלים, כן, את, לא המשפט להשלים הזה, את המשפט הזה. כן, לא צריך להשלים את המשפט וזה. אבל החלמה ושיקום של חברה עוברים דרך תרבות ואומנות. Mm -hmm. אנחנו עוד חמח... איכשהו, לדעתי, נהדהד את הרעיון הזה גם... בהמשך הפוד, בהמשך הפוד הזה. בהמשך הפוד הזה, כן. ופסטיבל גזן נתקיים השבוע, ביום רביעי הזה, בהכהל התרבות. עם ליינאפ מאוד מסקרן של מיטב אומני הלייבל, וחלק אפשר לגלות מי יופיע וחלק אי אפשר לגלות מי יופיע. אה, יש הפתעות. כן, רק נאמר שבלייבל שב הזה יש גם מי שאמרנו קודם, קסן ואבישע כהן, רודריגז, ושן, והמפסעות, והמסך הלבן, ואוטארקי. אבל תגיד, איך כל זה עובד בתוך חל התרבות? זאת אומרת, זה חלק לפחות, זה מוזיקה מרקידה ממש, ובחל התרבות יש אפשרות... אז אה... שאלה מעולה, כי הקודם התקיים בכפר הנוקדים, ב... קצת לפני האומיקרון, אני זוכר mm -hmm. שיצאנו משם, וטל אמר, יש אה, ווריאנט חדש. <laughs> <laughs> אז שאלה מעולה, אז אפשר קצת אה, משהו ביוגרפי? אפשר. מסכימה לי, אז בקיץ הייתי בפסטיבל דקמנטל אה, באמסטרדם, יש כזו חבורה לראות. אה, זה זה שלא חזרת ממנו דולפין לסוף. לא חזר... אמת, לא חזרתי דולפין. Mm -hmm. זוכרת? איך הייתי גאה. איך לה... היית שמח, על... כן. דחת... כולנו החזקנו אצבעות, שלא תחזור דולפין. ואכן לא קרה. יפה מאוד. חזרתי מאוזן, ממש. להפך, לא רק דולפין. חזרתי כאילו שבתי מכפר איזון, <laughs> שאליו לא נדרשתי להגיע אליהם לכתחילה. בכל מקרה, אז הפסטיבל <laughs> דקמנטיין, חצי ממנו הוא ב... מתקיים במין כזה יער, ברחבות, אוהלים, אה, אה, ריקודים מאוד מאוד פרועים, וחלק ממנו מתקדם בבניין האופרה של אמסטרדם. אה, ש... אשכרה. שאנשים יושבים, או אפילו נגיד מוציאים את... נותנים קונצרט. כן, כזה, או, או אפילו יותר מזה, נגיד בהופעה של Voices from the Lake... של הצמד, צמד האמביאנט האיטלקי של דונטו דוצי, אני יודע ש... סתם הסגברתי לך עכשיו, כן, כי זה אני... משהו שאת יודעת מעצמך. ברור, בפלייליסט הוציא... הקבוע שלי. הוציאו את כל הכיסאות ושמו uh, מזרונים, כדי שנוכל להשתרע בפנים. זאת אומרת, יש אפשרויות לקיים הופעות כאלה באולמות מסורתיים, ואני חושב שיש בזה משהו דם, דווקא של הזרה, לראות נגיד את שן או את אותר, כי מופיעים. במקום כזה, יש לזה כוח בעיניי, ואני גם אוהב את, ה, את הדבר הזה של, כאילו, של מוזיקה מהשוליים, שמגיעה כאילו לאחסדרה הכי מכובדת, נכון? Mm -hmm. שזה היכל התרבות, עם הסאונד של זה, ועם הכניסה הזו. יש, זה יהיה מגניב גם לראות את הקהל של גרזן, mm -hmm. את הקהל שבדרך כלל מגיע לכפר הנוקדים, אה, לפסטיבל ולכפר הזה. ולכפר איזון. ו... פעמים <laughs> זה, רבות יש עכשיו, חפיפה. לא, זה עכשיו ממש השחרט, עם דעות קדומות על קהל הר... הרוקדים בכפר הנוקדים. <laughs> נכון, אבל <laughs> מצחיק. אבל <laughs> מצחיק, וזה מצחיק. לא פייח. <laughs> לא אומר, ומותר. ומותר. אז מותר. רביעי בהיכל התרבות. אז רביעי הזה בהיכל התרבות, ולדעתי זה יהיה מהמם. ואת יודעת, אני, אני כולי, אני, אני מחכה. Mm -hmm. לרגע הזה שנוכל גם לארח שוב את אסף בן דוד ולדבר איתו על האינדי נגב הבא. אני כל כך כמה לנורמליות, חלום, גילי. כן. אני כמה לנורמליות, וכל יום שעובר, רק מכניס אותנו. רק ו... מעמיס ו... עלינו עוד שכבה נורמליות. כן, שחווה אנחנו של מתחברים נורמלית. תחת עוד ועוד שכבות של חוסר נורמליות, ואי אפשר כן. יותר. בוא נדבר על טלוויזיה במקום. טוב, בסדר, כי שם אני, אני מרגיש בבית. אוקיי, מה כיף? מה כיף? הכל! מה לא? מה לא? תעלי איתי את הכיף. צ'ו צ'ו! אנחנו מקיפים פה את כל המדינה, כן. תראה, נחמות קטנות, מה כיף? לפתוח ערוץ 12, ולא לראות את דני קושמרו חובט באריק קלפטון. אה, את פספסת, בדיוק הודיע אריק קלפטון הודיע שהוא פורש בעקבות ה... אני לא יודעת, לקח לי הרבה זמן להתאושש מהמבוכה שהרגשתי באותו רגע. באמת, ישבתי בבית והשתוממתי, לא יודעת, היו לי תגובות פיזיות מוזרות לדבר הזה, התחלתי להזיע מהפדיחה. אני חושבת שאני פותח פה סוגריים, אבל יחסית למי שכל שישי... מסמסת לי אחרי המונולוג של קושמרו, <laughs> כמה הוא מעצבן אותך. <laughs> את רואה ממש מלא קושמרו? זה הייט וואץ'? זה כמו אני בסדרות של דיוויד אי קלי. זה לא, זה יחסים שמתנהלים באמת במעמד צד אחד, והם לא חדשים. <laughs> אני, הם לא חדשים, <laughs> וכן, זה למה, ממושך וארוך. למה הוא לא אה, נאם את המונולוג הזה מתוך רכב שטח? <laughs> זו השאלה. <laughs> <laughs> לא, אבל הוא צלל אחר כך במי אה, ים המלח. <laughs> לא נשארתי. הלכתי להתקלח. אה, בקיצור... <laughs> לא כל הקטע של ים המלח זה שאי אפשר לצלול כשאתה צף, כאילו. לכאורה כן, אבל אולי אגו זה דבר שמאוד מקרקע אותך ומשקיע אותך. גרביטציה. משקיע אותך בתוך uh, ים המלח. בקיצור, אבל או נחמד... או שאחרי עופר, סידרו את ים המלח ככה, שאפשר יהיה לצלול בו. נכון, אבל נחמד יהיה מחר, כן. שהוא יום שני, כן. לפתוח את uh, המסך של ערוץ 12 ולראות את העיבוד של uh, אף אחד לא עוזב את פאלו אלטו. הספר רב המכר... בשביל הגיבורים אפילו פלואלטו, את מתכוונת. לא. הספר רב המכר של יניב איצקוביץ', שהוא בא עכשיו לסדרת מתח. על ידי יניב איצקוביץ' עצמו. על ידי יניב איצקוביץ' עצמו, שהוא סופר נהדר. ובבימוי אורנג' קדין, נכון? ומי שהתגלגל למסך ערוץ 12 מחר, יוכל להגיד לעצמו, איזה כיף, כי זה ערב שני שאני שוקע בקורסה, או שוקעת בקורסה, וצופה בסדרת מתח מעולה. ישראלית. כי היום, יום ראשון, יעלה בכאן 11, האיש שרצה לדעת הכל. על פי ספרו של דרור משעני. על פי ספרו של דרור משעני מ-2015, הספר השלישי בסדרת פקד אברהם אברהם, שאיבדה על המסך וגם ביימה מיכל ויני, כשתגיע לכאן בשבוע הבא. שבוע הבא? אני טועה. איזה כיף. כן. כדי לדבר באמת על העיבוד הזה. וזה מין ראש בראש של שתי סדרות ישראליות מעולות כל אחת בסוגה המדויקת שלה. למרות ששתיהן עיבודים למותחנים שהיו רבי מכר. ושתיהן אה, סדרות משטרה בעצם על חקירה משטרתית. לפני שנדבר אה, אה, פרטנית על כל אחד מהם, בואי נעשה שנייה זום אאוט, mm -hmm. ונזכיר שזה לא העיבוד הראשון לספרו של דרור משעני, נכון? לא העיבוד הישראלי הראשון, והיו גם כמה בינלאומיים, נכון? נכון, היה עיבוד אה, צרפתי והיה עיבוד אמריקאי, שאגב, אני לא בטוחה שיצא בסופו של דבר לפועל, אבל כן הגיע לשלבים מאוד מאוד אה, מתקדמים. סדרת הפקד אברהם אברהם היא סדרה מעולה. דרור משעני הוא כותב מתח אה, מחונן, ובארץ משום מה, אתה יודע, אולי נעשה את ביטקוביץ'. וגם יני ויטקוביץ', בארץ משום מה, נעשה את זה רגע הערת מטה כזו, כן. יש פחות עיבודים של uh, מותחנים ישראלים לכדי סדרות uh, ישראליות. אני לא כל כך מבין למה. יש פה כל כך הרבה מותחנים, סיפורי בלש, סיפורי משטרה, מקומיים, מעולים, שנטועים שנ בתרבות הישראלית. אמרתי מקומי, ועכשיו נגיד אגיד לוקאלי, אבל את מבינה למה אני מתכוון, כן. נכון? Mm -hmm. שהישראלית פשוט קולחת מהם, החל מהשמות של הדמויות והביוגרפיה שלהן, ואיך שהן מדברות, ואיך שהן מתנהלות. ומשום מה, בעיניי, המותחנים האלה לא מספיק מעובדים למסך, אלא אם יש בהם איזשהו מישור לאומי, איזושהי אמירה לאומית, איזשהו קשר לצבא, איזשהו קשר לסכסוך הישראלי-פלסטיני. ואם אין את זה שם, אז זה כמעט ולא קורה. אתה אומר שזה יותר מדי אה, חילוני במרכאות מכדי להיות ראוי למסך? אני לא יודע. אני אומר שנדמה לי שאלה סדרות שיש מי שחושב שהסיכוי שלו למכור אותן לחו"ל הוא פחות. אני חושבת, חושבת שזה שקרא... כמו קרח לאסקימוסים, בניגוד למשל לטהרן, mm. כאלה. אני חושבת שני דברים. אחד, אני חושבת שהכניסה של התאגיד והתקציבים של התאגיד משנים מאוד את כללי המשחק, ולפני זה אולי... לא ישתלם כל כך להשקיע בסדרות מתח. ונזכיר אבל שכן היו, כן היה עיר מקלט שעלתה ביס, yes, כן ש... הייתה העונה הראשונה של... על פי ש... ש... נכון, אבל גם שם נגיד יש איזה משהו, יש מישור לאומי, יש סוחרי נשק מטעם המדינה, ויש את איך שהמדינה מתנהלת נגיד בדרום תל אביב. זה קצת כן כזה קיים שם. נשאיר את השאלה הזאת אולי פתוחה ונלך לדבר על הסדרות? בסדר. <laughs> They were my son. אני חוקרת תקיפות של נשים כבר הרבה מאוד זמן. ברוב המוחץ של המקרים, תוקף דיבר איתך קודם. מישהו שהתחיל איתך. תכיר, זאת אורנה דניס, חוקרת שמצטרפת אלינו לצוות. אבי יהיה ראש הצעה חומבתית הזה. ספרי לי הכול. אני צריך לשמוע את זה ממך. בואו נדבר על הראשונה, שהיא האיש שרצה לדעת הכל שעולה ערב בכאן 11. תראה, אם אני זוכרת נכון את הספר אה, של אה, דרור משני שקראתי סמוך ליציאתו. יש פה עיבוד קצת שונה, יכול להיות איבוד גם... עיבוד חופשי. כן, במידה מסוימת הוא אולי יותר מתאים באמת, זאת אומרת, לקצב שלו, הצורה שבה הסיפור מוצג, הרגע שבו מצטרף פקד אברהם אברהם לחקירה, זה קצת שונה ממה שקורה בספר, אבל מאוד נתפסתי לסדרה, היו לי שלושה פרקים שקיבלתי מהתאגיד, ופשוט בלעתי את שלושתם אחד אחרי השני. לא ציפיתי כאילו להיגרר ככה לתוך העלילה הזאת. והיא עשויה מעולה. אז תעשה לנו תקציר? נו, את. בסדר. אני מצטער, זה לא הפורטה שלי. זה או שאני שוכח מלא דברים, או שאני יורד לפרטי פרטים, כי אנחנו עכשיו גנזנו טייק, שבו אני מגיע עד לרמת צורת הכפתורים בחולצתה של מאלי. אז תעשי את זה את. אוקיי. את עושה את זה למחייתך, גילי. זה נכון. אז עם מאלי, אנחנו מתחילים את אה, הפרק הראשון בעצם, אה, באיש שרצה לדעת הכל, שנמצאת בחופשה מטעם מקום העבודה שלה ביחד עם חברות. יש מסיבה בערב, היא חותכת מהמסיבה ועולה לחדר, ושם היא מותקפת, נאנסת בחדר המלון, מתפנה לבית חולים, וכך מתחילה החקירה, שלא מובילה לפתרון. כן, אבל... החוקרת היא נטריסקין? כן, אורנה, דניס. דניס, לא דניס. לא דניס, דניס. דניס. התיק מגיע למבוי סתום, וזמן מה אחר כך מותקפת אישה נוספת באחד מהמלונות אחרים ב... אותה רשת, של, רשת של אותה הרשת, ואז מצטרף לחקירה פקד אברהם אברהם. ובצוות החקירה המיוחד שקם, מתחילים באמת לסרוק שתי וערב את כל מי שעשוי להיות חשוד בפרשה הזאת. ואורנה דניס שלנו מצטרפת לצחם. Mm -hmm. ככה למדתי שעובדים אומרים uh, סתם, זה בכל ספר מתח ישראלי, יש את הצחם צחם הזה. כן. כן. Mm -hmm. אז בעצם uh, ככה אנחנו עומדים בתחילת uh, האיש שרצה לדעת הכל. יש פה איזושהי חקירה של תקיפות של נשים. ושורה של חשודים שצריך להכריע מי עשה זאת, אם בכלל. נאמר שאת uh, אבי אברהם, כי קוראים לו mm -hmm. בסדרה אבי, מגלה מוריס כהן. כן. עושה אותו מעולה. <מאללה> סליחה מעולה. שאני ישר כאילו עובר לה, למשחק, כן. שזה כידוע אה, הפרמטר הכי נחות לשפוט על פיו יצירה. אבל תשמע, <laughs> הם שחקנים מעולים, כן. באמת. כן, גם נטע גם... ריסקין וגם הוא, ובעיקר יש משהו בדינמיקה ביניהם. בחיכוך הזה של, של שני חוקרים שלא מסתדרים, mm -hmm. שעובד נורא מבין כי זו כבר קלישאה. זאת אומרת, הנה החוקר הוותיק והמוערך, מביאים לו אה, חוקרת חדשה עם דעות חדשות, עם ראייה אחרת, עם הסתכלות פמיניסטית על העולם, הוא מאופיין בהתחלה של הסדרה. הוא ראש קצת אחר, דור קצת אחר, חשיבה אחרת. ובחיבור mm -hmm. הזה ביניהם, זה הרי הקלישאה מספר אחת של דרות בלשים, זה לוקחים מישהו ממחלקה אחרת, שבדיוק השותף שלו נהרג איפשהו, או שהוא את השותף שלו, או שהוא, הוא עצמו הושעה, ומחברים אותו לאיזה רוקי mm -hmm. או למישהו חדש שהוא לא מכיר, ואז... כן, ופה באמת יש איזה... מה שנקרא בדי קאפ מובי. כן, ופה יש באמת שניים שהם, לכל אחד מהם יש כאילו מין דוקטרינה סדורה משלה, והם צריכים לפנות מקום אחד בשביל וגם, השני והשנייה. וגם מטען משלו או משלה, mm -hmm. לגבי הדברים האלה, אם מומחית בעבירות מין, הוא מומחה בפשיעה בכלל, נכון? כן. כי הוא חוקר זה. דיברנו על המשחק, אני חושבת שצריך לדבר גם על העיבוד. כי אני חושבת שמי שה... שאיבדה את התסריט זו גם מיכל ויניק, הבמאית, ואני חושבת שמה שמאוד מאוד עובד זה השפה של הדמויות. יש שם משהו מאוד... נכון וטבעי באופן שבו הם מדברים את זה ה... זה לא נשמע מאולץ, הדמויות מדברות כמו שהיית מצפה, כמו שהיית מצפה, שהדמויות האלה יישמעו ושנתקשרו ביניהם באופן הזה. קודם כל, גם צריך להגיד שזה מאוד נדיר בארץ בכלל, אבל גם בחו"ל, שמי שהיא גם בסדרה, לא בסרט, <אח> שהיא גם התסריטאית וגם הממאית. כן. זה, זה כמעט ולא קורה, שני מקצועות אחרים. בטלוויזיה כאילו, תס, יש את השריטה עם מפיק, השואורנר, והבמאי הוא בדרך כלל, בדרך כלל זה משתנה עכשיו, ואנחנו בתקופה אבולוציונית של הטלוויזיה, אבל במאי הוא אקדח להשכיר הרבה פעמים. ופה מיכל ויניק היא גם וגם, וזה מעניין. אני מניח שזה אפשר לה גם יותר חופש אומנותי. אנחנו נשאל אותה כשהיא תהיה כאן. אבל גם העניין הזה, האלסטיות של העיבוד, זאת אומרת, חופשיות לעיבוד הזה, היא לא הייתה צריכה להיצמד. תכף נדבר על העיבוד של יניב איצקוביץ' לעצמו, זאת אומרת, היא לא נצמדה לעצמה. אני כן אציין בכוכבית שדרור משני מופיע כאחד היוצרים השותפים, אז אני מניחה שגם הוא היה חלק מהדבר. אבל מה שאני מתכוון זה שיש פה סבלנות. יש בבימוי הזה הרבה מאוד סבלנות, וביצירה יש הרבה מאוד סבלנות. גם אבי אברהם מופיע כמעט רק בסוף הפרק הראשון. נכון. אני נורא אוהב שחושפים את הגיבור, כאילו הגיבור, ברור שפה יש שני גיבורים, אבל mm -hmm. הגיבור, אנחנו רואים אותו רק בקצה. במובן הזה, mm -hmm. זה הזכיר לי מאוד את, uh, לא יאמן, Unbelieveable, mm -hmm. אם את זוכרת. כן. שמתחילה במקום אחד, ופתאום אנחנו פוגשים את הגיבורות שלנו, או פוגשות, רק לקראת הסוף. וגם, זאת אומרת, העניין זה שמשודרים שני פרקים. אז זה לא מכריח אותה uh, לסיים את הפרק הראשון עם איזה קליף הנגר כזה של, <גש> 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 אני חייב על דעת מה קורה. האווירה מושכת אותי. אני נמשך לדמויות, אני נמשך ליחסים ביניהם. אני אמשיך לפרק הבא, בפרק הבא כבר זה יסתיים עם... הקליף הנגר הזה, יש וזה לי... נורא חזק וחשוב בעיניי, וזה חלק ממה שעובד במכניזם. זהו, אני סותם, תגידי. שתי הערות שיש לי להעיר, והראשונה היא שבמשך הרבה חודשים הסד... הסדרה הזאת לא שודרה, למרות שהיא תוכננה להיות משודרת בשלב מוקדם יותר של השנה, בגלל שיש בה אלמנטים לא פשוטים לצפייה, והגעתי עם הידיעה הזו שהיא נדחתה במשך הרבה זמן, לצפות כזה מאוד מאוד דרוכה. ורציתי, זה המקום להגיד, ש... הסצנה המתרגרת עשויה בעיניי בצורה מאוד מאוד חכמה. זאת אומרת, מחד היא לא הולכת סחור סחור, ומאידך היא מאוד לא חוגגת על, על גור. ממש לא, אין פה... ומאוד מכבדת איזו סיטואציה שכולנו בעצבים חשופים מלראות אותה תמיד, ועכשיו בטח, ו... זאת אומרת, יש שם פתרון מאוד מאוד חכם. ואלגנטי אפילו, שומר על כבוד. אני מרשה לעצמי לנחש שזו, השקפת עולם הזו, היא, יש פה התלכדות גם של אתית וגם אסתטית, מבחינת מיכל ויניק. זאת אומרת, ככה מבחינתה צריך להציג את הדברים האלה. זאת אומרת, מצד אחד את, כן להמחיש את האימה הזאת, היא הבלתי mm -hmm. נתפסת, ומצד אחר לא לחגוג על זה. ואנחנו רואים את זה גם בגישה של הגיבורה, בגישה של uh, הגברת דניס, mm -hmm. של איך שהיא רואה, עבירות מין, ואיך שהיא רואה את פושעי המין. זה נראה לי איזה משהו שעבר מה, מהיוצרת לדמות. תשמע, קיבלנו שלושה פרקים, איזה כיף לנו, אבל מצד שני, כאילו עכשיו צריך לחכות מלא עד לפרק הרביעי. Mm -hmm. את יודעת אם ישדרו את זה תמיד שניים-שניים, או שזה רק לטובת ההתחלה? כי הקס, נגיד, mm -hmm. משודר את העונה שניים-שניים, זה נורא טוב. לא יודעת, אבל אני אמשוך בכמה חוטים. ניבקי ואנחנו נשיג עוד פרקים לצפייה, לדעתי. בסדר, בואי נעבור למותחן הישראלי השני בערוץ השכן. מזל באמת שהם לא ממש ראש בראש, אלא שיש איזשהו דירוג של יום אחרי יום. את אומרת, זה לא אה, מעשה, את אה, זוכרת את התוכנית הריאליטי 24-7 mm -hmm. של mm -hmm. ערוץ 10? Mm -hmm. התוכנית הבלתי נשכחת שבה מחפשים לאיתן אורבך אהבה. Mm -hmm. <laughs> וביום <laughs> שהייתה אה, אמורה להיות משודרת את... זה שע, כמו לשדר פתית לפריחית, כאילו, של... באמת, מבחינת אישיות סוערת שם. לדעתי לא ידענו, זאת אומרת, זה היה כזה כמו האח הגדול, לא חשפו למי, לאיזה סלב גדול מהחיים אני חושבת אה, אה, שעשיתי סיור בווילה הזאת, אפילו. בכל מקרה, מה שקרה זה שכדי להקריס אותם, את mm -hmm. הסדרה הזו, כדי למוטט אותה, באותו יום שבו שודר פרק הבכורה, אבי ניר החליט, זה הפרק של מאסטר שף בלי פרסומות. במקרה, ככה יצא. יצא, לא, דירלנו מראש. כן. התוצאה, מינוס שניים אחוז רייטינג. כן, מסכנים. מסכן נטע נורבך. זה לא יודעת, נראה לי הוא פסאודו דווקא. את יכולה להגיד לי כמה ימים בשבוע את לא מגיעה הביתה? זה לא שהעבריינים מתחשבים בחוגים של הילדים שלי. אני מה אתה אומר אם אני אעזוב את המשטרה? כן, ותפתחי בלוב. <laughs> את מאיימת על הילדים שלי, אני מאיים על הילדים שלך. <laughs> נעבור לאף אחד לא עוזב את פלו אלטו, כן. שגם היא מספרת על איזושהי חקירת אה, משטרה שמובלת בידי שוטרת. הפעם השוטרת שלנו היא איריס אברמוב. לשעבר אה, דרורי? לשעבר דרורי, שהיא... רגע, היא לשעבר דרורי או שהיא עכשיו דרורי? זאת אומרת... אברמוב הוא של, הוא של בעלה. שלה או של בעלה? אני לא יודע. בכל מקרה, היא דרורי אברמוב דרורי, או אברמוב טוב. דרורי, דר... אחד מהם. כן, אה, ומשחקת אה, אותה מגי הזרזר. משחקת אותה מעולה מגי הזרזר. ‫-תקשיבי, יופי, את לא ראית טיטו ורוחו. אני לא, ראיתי מספיק טיטו ראית ורוחו מספיק. בשביל לראות שיש פה מנעד משוגע. אני כל עצמה מפחד שייצא לה משהו. שתתחיל, כאילו, שתשבור את הכלים, שתתחיל לצרוח, כאילו, ותתרגז על איזו מילה לא במקום שאומרים לה. ובום, תעלה את כל המלטים. אני אגיד לך מה, תתרוק בגלל תתרוק שהיא תתרוק נמצאת בזה, במשבר, כשאנחנו פוגשים אותה, היא באמצע הליך גירושים קשה, הילדים אצלה, היא התחלת לג'נגל, העבודה שלה, אז טירוף, אז אולי בגלל זה היא קצת יותר רגועה. יכול להיות, תשמעי. ראש לה במקומות אחרים. תקצרית, עשית את הדבר הזה שלך? אני אעשה את הדבר הזה שלי. במעבדה שבה לומדים ניתוח גופות בטכניון, מתגלה גופה אקסטרה, יש גופה אחת מיותרת. שאיכשהו הגיע לשם, ומאחר והגופות שמגיעות אה, לנתיחת גופות, שאותם תורמים אה, מתים למדע, מגיעות לשם בשלב שאי אפשר לזהות את הגופות, אז באמת לוקח כמה זמן בשביל להבין שהיה שם אירוע, והאירוע הוא לא סתם רצח, והגופה היא בעצם לא אחת, כי אם שתי גופות... רגע, צופר ערפל גילי, כי עכשיו uh, uh, מאזינות ומאזינים יגידו, שוב אתם uh, מספיילרים, זה לא ספוילר, ככה, זה, זו נקודת המוצא של הסדרה. ככה מתחילה הסדרה, חברים, ומי שקרא את הספר יודע את זה הרבה זמן כבר. אבל מרגע שהדבר הזה מתגלה, מתחיל סחרור. שההשלכות שלו וההשפעות שלו יטרפו את חייהם של הרבה מאוד אנשים, ובמיוחד את חייה של איריס אברמוב, כי איך אומרים, חרבו דרבו, יוצא מן הבקבוק מהרגע שמתגלה הרצח הזה, ומהרגע שמתגלה זהותם של הנרצחים במיוחד. ואת זה אני לא אספיילר, למשל. וואי, וואי. יפה מאוד. מה חשבת כשראית את זה? חשבתי שמדובר בסדרה מהוקצעת באופן מצוחצח במיוחד. לכן דחקקתי והתלוצצתי צחיק צחוק, וקראתי לה uh, בשבילה הגיבורים עפים לפלו אלטו. כי המאוקצעות הזו, הקשתיות הזו, mm -hmm. היא שורה מעל כל הסדרה. את רואה את המארז, לא? זה לקחת, לשים בקופסה, לדחוף לנטפליקס. כאילו, יש שם את כל... אתה אומר את זה כאילו זה משהו רע. לא, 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 ממש, ממש לא. דווקא אומר את זה לחיוב. יש פה סימון וי על כל מה שצריך. זאת אומרת, על כל uh, תווי התקן של הז'אנר. Mm -hmm. אנחנו מתחילים בסצנה מותחת, מתחילים... ואז חוזרים עשרה ימים אחורה. Mm -hmm. נכון? כנהוג. נכון. כן, כמקובל. יש לנו שוטרת שנמצאת בהליכי גירושים. כן. נכון, יש לה בעיות עם בן זוגה לשעבר? Mm -hmm. צ'ק. יש לה קצת ניכור עם הילדים שלה, נכון? מערכת היחסים שלה עם הילדים היא לא פיקס. Mm -hmm. יש לה הורה שתלוי בה והמצב לא טוב? בבית אבות. הוא ההורה הדימנטי הזה בבית האבות, שאליו באות בא האחת ואומרות, תשמעי, המצב של אבא כבר לא משהו. כן. אף פעם לא ראיתי את זה. מתי? ראינו בסדרה מישהי ששמה את, ההורים, את הוריה בבית אבות, והם סבבה, אחלה, הם עושים... אחלה, מבסוטים, uh... אחוזת ראשונים, כמו כן. פרסומת. כן, כן, לא, לא, לא כזה. אנחנו גם עם השוטרת הזו שיש לה את החושים המיוחדים ואת הנטייה הזאת להתעכב על פרטי הפרטים שאף אחד לא רוצה וכולם אומרים לה, תחליקי. בדיוק. ובסוף ש... מגלים שהיא צדקה לאורך כל הדרך. השוטרת הפדנטית שכולם מלכלכים עליה, מאחורי אגב שהיא נודניקית. ושכועסים עליה כי היא מכופפת את כל החוקים. כן. אבל תשמע, זה פשוט עובד כל כך יפה, וזה כל כך כי מושך יש... ומרתק. כי יש שם משהו נורא נכון זה לא מרגיש מאולץ. לא. זאת אומרת, רק בסוף הפרק אמרתי, אה, היה פה זה, והיה פה זה, והיה פה זה, והיה פה זה, אה, ויש גם שלומי שבן. יש גם שלומי שבן! כן. נכון. כשאת אומרת שלומי שבן ככה, אני ישר מדמיין את עצמי עם חליפה, מתיישב ליד הפסנתר, נותן, כאילו, רק מתיישב נותן חצי פרלוד. כזה. זה פחות או יותר מה שהוא עושה שם, נכון? כאילו... לא, ברור לך שזה טיזינג, נכון? ברור לך שאת רואה אותו קצת בפרק הראשון, כי הוא יהיה... הוא ייתן את הפרלוד שלו, איזה פרלוד. כן. תשמעי, ב-2002 לדעתי יצא כנפיים שבורות של ניר ברגמן. ומצוות חיפה כעיר הכי סינמטית בישראל. וואו, ומאז חיפה היא העיר הכי סינמטית בישראל, נכון? <אכל> כן? אני לא יודע, אני לא חושב שמרבים לצלם בה כמו שצריך, אבל יש בה את כל מה שצריך בשביל שזה ייראה גם מאוד מאוד קולנועי או טלוויזיוני, זאת אומרת שזה ייראה מאוד מאוד אסתטי, בשביל שזה, שזה ייראה אורגני לעלילה, נגיד. אוכלוסייה מעורבת, יש, mm -hmm. נכון. בכנפיים שבורות, הרי צילמו את הכרמלית כאילו זה איזה סאבווי. כן. נכון, זה נתן אשליה של רכבת תחתית. כאילו יש למטה ולמעלה, אנשים של מעלה ואנשים של מטה. יש בעלה נשאר בדניה, היא חוזרת להדר. יש חנויות בעיר התחתית. כבר לימודי ניסיון מהמדובב, mm -hmm. שבחיפה והקריות יש פשיעה, נכון? כן. ויש מלחמות של מאפיות מכל מיני עדות. על השליטה בכל מיני תחומים, אז אנחנו מגיעים מוכנים ל... לסדרה הזו. זאת אומרת, יש לנו גם את המידע המקדים, ולא סתם הזכרתי את המדובב, כי איפה שהמדובב היא מאוד מחוספסת בקצוות, אז פה הרגשתי ליטוש. בקיצור, <קיצור> זה שבוע טוב לטלוויזיה הישראלית, אין כן, מה להגיד. אה, ומאוד חשוב, חיפה היא גם עיר אוניברסיטאית. כן. הכל, הכל מתחבר פה. הכל מתחבר נור... והכל עובד, וזה שבוע טוב לטלוויזיה כן, ראשון ושני. פר... את... נכון, יש עכשיו את פרק ה-MD, mm -hmm. אז אם זה בחיפה, אני מקווה שיהיה את פרק השווארמה. <laughs> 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 נציע להם. כן. Do you have a day? ביום חמישי הקרוב יצאו לקולנוע שני סרטים, אחד זה היטמן של ריצ'רד לינקלייטר, ראיתי אותו ביום חמישי האחרון, אני מאוד ממליץ לך, תעשי את זה, ראיתי את הטרום בכורה. הברזתי ממנה. כן? חבל, היה מה זה כיף. הייתי חייבת להיות בבית ולא לעשות כלום פשוט. מזדהה, אבל ממש סרט טוב. תהני, מכיר אותך, ויעלה גם פיוריוסה. של ג'ורג' מילר, הפריקוול מקס הזוהם דרך הזעם, שביל הזעם, או ששבילי הזעם זה טרנס מליק, לא משנה. זה יובי, זה ברשימת הלא אצפה בו לעולם. חבל, כי אנחנו נדבר עליו בשבוע הבא, זו חובה עלייך. אה... מה לעשות, גילי. אבל... זה יהיה בשבוע הבא בינתיים. רוצה לדבר על המסך הירוק? סדרת המדע ברטרו החדשה? כן, עם חני פירסטנברג בתפקיד ראשי. לא קלה היא דרכה שם. לא קלה דרכה, מסכנה איזה דרך. סדרה של HBO Max, ולדעתי היא זמינה רק ב-yes בארץ. כן, לא גם בהוט ו... לא, לא, רק ב-yes. רק ב-yes. את רוצה לדבר פרטנית על מה קורה שם? או רגע, בואי נדבר שנייה בכללי, כי זה חש... תראה, חשוב בעיניי. תראה, אני אין? ראיתי את שני הפרקים הראשונים, ולהגיד לך אם אני מבינה מה קורה שם, אני לא לגמרי מבינה מה קורה שם. זה קצת uh, סיפור uh, ילדי תימן, רק של uh, אמריקאים ילידים, נכון? וגם קצת סיפור... עם חייזרים. עם, על חייזרים, וגם קצת uh, דינמיקה משפחתית על uh, בן זוג ואב uh, מתעלל. נדמה לי שהסדרה הזו, היא מצטרפת uh, למה שאת ואני מדברים עליו בהקשר של השיח הקולוניאליסטי והביטויים התרבותיים שלו, איך הם משתקפים בטלוויזיה האמריקאית, ואיך הם גם, בעיניי, בסופו של דבר, עושים את עצמם להפגנות באוניברסיטת קולומביה. Mm -hmm. כי את הקופי-פייסט הזה מלבישים עלינו ועל הנרטיב שלנו. אבל זה לא מקרי, זאת אומרת, העיסוק באמריקאים ילידים הולך וגובר, וגם פה... זאת אומרת, אנחנו חוזרים לשנות החמישים, אנחנו שוב מתוודעים לעוול, עוול שלא הכרנו, שהאדם הלבן ביצע בשמורות אינדיאניות. זה מצטרף לרוצחי פרח הירח ולכלבי השמורה, ולעונה האחרונה של בלש אמיתי, ולהמון המון יצירות עכשוויות, שזה בעיניהן הנושא הבוער. אני לא יודע למה זה, אני לא עברתי על הסילבוסים של החוגים למדעי הרוח באוניברסיטות האמריקאית, אלא נדמה לי, שוב, שכמו שנגיד אספיונאז', ריגול, יחסים בינלאומיים, היו נורא נורא העניין אחרי מלחמת המפרץ השנייה וה-11 בספטמבר, באו לידי ביטוי בהומלנד, והעשור הקודם היה מאוד על מגדר ובא לידי ביטוי ביצירות מיטו, והקולות האלה והתעמרות על שלל uh, גווניה וסוגיה. אז עכשיו השיח הקולוניאליסטי. ובמש, אני לא רוצה להגיד שהוא אבן שואבת, אבל הוא נוכח כמעט בכל יצירה uh, בצורה זו או אחרת, ופה... ממש בפרונט. הזכרת שורה של יצירות. אני חושבת שתחילתה של המסך הירוק מאוד מרפררת לציפור קטנה, שזו סדרה, אני לא חושבת שדיברנו עליה, על סדרה קנדית, שמבוססת על סיפור אמיתי ועל ספר שכתבה מישהי ששמה אמיתי היה ציפור קטנה, עד שהיא נחטפה מבית... הוריה, ונמסרה לאימוץ לזוג יהודי ניצולי שואה שחיים בקנדה. טוב, והיא זה... גדלה כבחורה יהודייה אז זה בדיוק את, סיפורי ילדי תימן כאלה, נכון? נכון. אז נקודת הפתיחה גם כאן בסדרה הזו היא האופן השיטתי והלא מוסבר, לא מנומק, שבו ילדים ילידיים הוצאו ממשפחות המקור שלהן, והושמו בבתי יתומים על מנת להימסר לאימוץ לזוגות לבנים. ועל ידי כך, אם אנחנו מנסים לחשוב... מחשבה חיובית, לגאול אותה מאיזשהו עתיד, ואם אנחנו מפוקחים יותר, לאמלל את כל מי שסביבם ולהחליש את הקהילות מוצא שלהם. זה אחת מנקודות המוצא של הסדרה, שאני מניחה שבאיזשהו שלב יצטרפו לכל היתר, כי יש לנו ברקע גם אירועי חטיפה בידי חייזרים, ויש לנו משפחה שמאמצת ילדה, דווקא ילדה לבנה ויהודייה. ואבא שלה הוא ג'ון לוגויזיאמו, שהוא סוכן FBI שמתעסק עם חייזרים, ואימא שלה היא חני פירסטון. שעכשיו היא יקרת בית, אבל היה לה עבר מפואר במלחמה כטייסת, שזה עוד דבר שקרה להרבה מאוד נשים שבמהלך כן. המלחמה, בגלל אילוצים חברתיים ואזרחים נאלצו לצאת מהבית, התקדמו לאיזשהו מקום, פרנסו את עצמן, החזיקו את הכלכלה, ואז צופה מהן. לקחת צעד ענק אחורה ולחזור הביתה. גברתי, this ו... is to be my playground, כולנו ראינו ליגה משלהם, נכון, סתם, לא כולנו. נכון, ולחזור אחורה, להתנחם באפליינסס, במכשירי חשמל ביתיים. אז כל טוב, ה... טוב, באחד מהם היא... היא באמת מתנחמת. באחד <laughs> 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 מהם... <הנחמה laughs> היא... הנחמה <laughs> היא שלמה <laughs> וגדולה, וזה לא הייתם גדולה, אבל שלמה לחלוטין. רגע, אז אני, בתור אישה שבאה מספרות, אז הנוכחות של חייזרים פה, של עב"מים, <laughs> היא בעצם מטאפורית? זאת אומרת, המשפחות הלבנות, שלוקחות את הילדים הילידיים, הן בעצם חייזרים עבורן? זאת אומרת, וואו, זה... וואו, זו שאלה ממש מעולה, שאין לי מושג <laughs> כאילו, אבל כן, בוא נגיד כן. אתה okay. יודע <laughs> <laughs> שאח שלי לבר מצווה קיבל את הספר "החלל החיצון", שהיה מין אנציקלופדיה כזו על החלל, ובתוכו היה פרק עצום, ענק, על חטיפות בידי חייזרים, וככה ישבנו, אחותי, שהייתה אז בת 17, אחי בן ה-13 ואני בת ה-8, והיא הקריאה לנו את כל הפרק הזה. תגידי לי, את בת זקונית? ערב, כן, באיזה ערב שההורים לא היו בבית. ושור sure מגיל שמונה עד אולי גיל 12, אני הייתי באימה שאני עומדת להיחטף בידי חייזרים, לרבות פרקטיקות שפיתחתי, כדי לשרוד את החטיפה הזאת, כמו למשל ללכת להתקלח עם בגד ים, 아. כדי שאם אני אחטף... אני לא אתפס בקלוני העירום, אבל... לא, זה בסדר, כי לי הייתה שורת טריקים כיצד לרמות את פרדי קרוגר בחלום ולהתעורר לפני שהוא מצליח להרוג אותי, אבל בסדר. כאילו, בואו, שרטו לנו את הרבי, באמת, עם כל התכנים האלה. והיום אני מסתכלת על הסדרת חייזרים הזאת ואומרת, חח, שיתקלחו עם בגד ים ונסגור את הסיפור. את כאילו מתלוננת על, על הדימויים שהפגיזו אותנו בילדות ואיך הם השפיעו עלינו? את לא אומרת תודה כל יום שלא גדלנו לתרבות של אינסטגרם ורשתות חברתיות? וואו. שעם עם ההשפעה הבאמת חולנית שלהן על דימויי הגוף ו, ומה טוב ומה רע וסטנדרטים. טוב, כשאתה מציג את זה ככה, כן. אז אני אומרת לעצמי, יש למה לצפות, נחכה 30 שנה ונראה איך הם, אה, מה הדור הזה ייצור בטלוויזיה. או, אמרת 30 שנה, מה יצא בדיוק לפני 30 שנה, את יודע לא. אלבום הבכורה של פורטיסד. די. כן. יואו, זה מוביל אותנו כל כך יפה ל... נכון, לאלבום חדש של בת' גיבונס, שהייתה בת 21-2 כשיצאה האלבום ההוא. אבאלה. לא, נכון? כאילו, mm -hmm. את, לא התייחסנו לאז כי, כאילו היא בילי אייליש כזו. לא, היא הייתה, הייתה גדולה. במחדש. הייתה כל כך הרבה בגרות בשירה שלה. Mm -hmm. הקלישאה של הקלישאה, כשהיא שרה את גלורי בוקס, כן. כשהיא שרה את Give me a reason to love you, Give me a reason to be a woman. זו אישה בוגרת ששרה את זה, עם ניסיון חיים, אבל לא. בשאלה. לא, זה הכל היה מהסיגריות. <laughs> זו לא הייתה בגרות, אלו היו סיגריות מולבורו אדומות. וואו, uh, עכשיו... מדהימה, מחשפת, היא, אבל היא הייתה מדהימה, מכשפת, כמו שנמוך לומר. היא עדיין מוגלומר. מדהימה. בת גיבון, ממש בסוף השבוע האחרון, הציעה אלבום חדש, הוא נקרא Lives Outgrown, גילוי נאות, עוד לא ממש הספקתי לצלול לתוכו. אני ממש עובר שיר, שיר, ו... ואין על בית גיבונס. אין כאילו, היא הזמרת שמצליחה להרטיט את ליבי יותר מ-99.9 אחוז מהווקליסטים והווקליסטיות בעולם. היא נוגעת ב... במקום כל כך עמוק ופנימי, השירה שלה והטקסטים שלה. אז אין לי ספק שאני עוד יותר... אגיע לאן שצריך, אבל בינתיים בואי נשמע את השיר השני מתוכו, floating on a moment, היסטרי, באמת. וניפגש ז... ז... בשבוע הבא לדבר על היתר. יאללה ביי. יאללה ביי. With my restless curiosity